ברוכים הבאים ליסוטל טאוור תל אביב, מלון סוויטות יוקרתי לאנשי עסקים במרכז תל אביב. במלון העגול המתנסה אל על ברחוב הירקון, בלב אזור העסקים, הבילויים והמסעדות בתל אביב, ממתינות לכם 90 סוויטות מפנקות, מרועטות בקפידה ומאובזרות לשהייה קצרה או ממושכת. יסוטל טאוור, זוכה פרס איכות השירות במלונות הסוויטות של תל אביב, מציע לכם שילוב מנצח. מיקום מרכזי עם נוף מרהיב אל הים ולעיר התוססת, ביחד עם פרטיות, אווירה שקטה ויחס אישי. הסוויטות המפוארות של יסוטל טאוור תל אביב הן בחירה מועדפת על אנשי עסקים ומשפחות אשר באות לבילוי של סוף שבוע בעיר הגדולה. כל סוויטה עוצבה תוך שהיא מאפשרת את מירב הנוחות וכוללת סלון וחדר שינה מרווח, מטבחון מאובזר, פינת אוכל, טלוויזיה וחיבור אלחוטי לאינטרנט, מערכת סטריאו ושתי טלוויזיות. בקומה ה-30 של המלון מחכה לכם חוויה ייחודית, בריכת שחייה עגולה עם נוף פנורמי מדהים. נצלו את השהייה במלון לטבילה מרעננת במים הצלולים. לנוחיותכם, טרקלין עסקים מהודר, מציע ארוחות קלות לאורך כל שעות היום, ומהווה מקום אידיאלי לפגישות עסקים באווירה סולידית ונינוחה. בטרקלין מגזינים מכל העולם ועמדות אינטרנט לשימושכם. במלון אולם ישיבות רב-תכליתי מתקדם, המצויד בעזרים אור-קוליים, שבו מתקיימים אירועים, כנסים, ימי עיון וישיבות. בנוסף, אורחי המלון נהנים משפע של חניה חינם באזור המבוקש. יסוטל טאוור תל אביב, מלון סוויטות עירוני, איכות של מלון יוקרתי, אווירה של בית. יסוטל, מלון לכל חלום.